יישר כוח, הרב חיים, חבר בית הדין הרבני בנתניה. כשפעלנו בתקופת הגירוש מגוש קטיף, והגענו גם לעתירות בבית המשפט, ואחת מהעתירות שלנו הייתה שהחוק שאמור להסדיר את הגירוש הוא לא חוקתי. עכשיו, באו אלינו, אמרו, תגידו, הרי אתם יודעים מה זה בית משפט, מי יושב בבית משפט, מה הלכי הרוח, אתם יודעים שלא תצליחו. למה? ופה אני שואל, האם יכול להיות שיש סיבה נוספת למה צריכה להיות חובה על הציבור למחות, מעבר לעניין תוכחה עצמו? אני, כשאני ניסיתי להסביר את העניין הזה, למה הלכנו בכל זאת לעתירה, למרות שהתוצאות היו צפויות מראש, היה לי את נושא הנערה מאורסה בראש. ואמרתי, אנחנו חייבים לרשום בספר דברי הימים שהיה מי שזעק. לא יכול להיות שיבואו ויענישו אותנו על דבר אשר לא צעקנו בעיר. את הזעקה חייבים להשמיע. סיפרתי לכם קודם על הולדתה של תוכנית מאמינים במשטרה, אז ברוך השם זכינו ויש היום כ-80 שוטרים מבוגרי התוכנית במערכת הזאת, חלקם כבר קצינים, אבל אני חושב שהמינוי הכי בכיר שהתוכנית הזאת יצרה זה הרב רמי ברכיהו, רב המשטרה. הרב רמי התחיל את החיבור עם משטרת ישראל, אני לא יודע אם היו דוחות תנועה וכאלה לפני כן, אבל מאז שאני מכיר, בתור ראש התוכנית מאמינים במשטרה, שעסקה בגיוס אותם שוטרים, ולימים התמודד על תפקיד רב המשטרה וזכה, ואנחנו זכינו, ברוך השם, אני רוצה להזמין את הרב רמי. שלום וברכה. גם אני עובד מדינה, כבוד הרב, אז אני אדבר במסגרת תפקידי כרב המשטרה. צריך לדעת שמשטרת ישראל היא אחראית על שלום הציבור, על אכיפת החוק ועל הסדר הציבורי. ומתוקף מעמד זה, יש למשטרה בחוק סמכות לפזר הפגנות, תהלוכות, הפגנות מעל 50 איש על פי החוק, לכאורה. זה, אגב, זה חוק מנדטורי. המשטרה דורשת רישיון מראש של כל אספה או תהלוכה, כאשר בתשתית הדברים עומד האחריות של המשטרה על שלומם של התושבים, על שלומם של המפגינים, על הסדר הציבורי, על שמירת החוק, מהלך החיים התקין, היומיומי של האנשים. לכל אחד מהיושבים פה ברור שאם כל אחד יוכל להפגין איך שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה, גם אם מדובר על, כן, על אנשים מסכנים, אנשים שנעשה להם עוול, אבל הם יפגינו במרכזה של עיר, אז הם ישבשו את החיים. ושיבוש החיים יכול להביא גם מכל מיני דברים לא טובים, סכנה אפילו של ילד שיקפוץ לכביש וחלילה וחס ייגרם לו נזק כזה או אחר. והמשטרה היא אחראית על הסדר ועל שלום הציבור, ומתוקף כך החוק נתן הסמכות לבחון כאשר יש דרישה להפגין, איכן ההפגנה, מי עושה אותה, כמה אנשים משתתפים, איכן היא מתקיימת וכו' וכו'. אני אקרא לכם החלטת בית משפט בנושא של הזכות להפגין. כך אומר בית המשפט, גם הזכות להפגין ככל זכות יסוד אחרת אינה זכות מוחלטת, וכבר נפסק כי חופש האספה אין פירושו התפרקות מכל סדר ציבורי, ומשכך יש לאזן בינה ובין אינטרסים חשובים העשויים להתנגש עמה, ובהם שלום הציבור, רכושו והצורך לשמור על הסדר ועל ביטחון הציבורי. משימה זו מוטלת בראש ובראשונה על כתפי המשטרה, כמי שאחראית על שמירת הסדר הציבור ועל ביטחון הנפש והרכוש,
ולצורך כך נקבעו סמכויות נרחבות למדי, ומכוחן היא רשאית לדרוש מהמפגינים להישמע להוראותיה. יש זכות להפגין, אבל יש גם חובה לשמור על הסדר ועל ביטחון ועל שגרת החיים היומיומית, והשיקול או האחריות הזאת מונחים על כתפי המשטרה, מפקד המחוז, אחראי על המקום בו המשטרה מתבקשת להבטח או לאשר קיום של הפגנה. וכמו שאמרתי, החוק נותן סמכויות שהן חקוקות בחוקים מנדטוריים. אגב, היה ניסיון לפני כמה שנים לחוקק חוק מחדש בנושא זה של סמכויות המשטרה על שמירת הסדר וביטחון, כאשר יש המשטרה נדרשת להבטח הפגנה כזו או אחרת. החוק נכתב, אבל לא הובא בסופו של דבר להכרעה בכנסת, ולכן מי שמכריע בסופו של דבר בשאלות הללו הם בית המשפט העליון, כפי שכבוד הרב ציין בנאום, בשיחה הקודמת. החוק גם, מכיוון שהוא נותן סמכויות למשטרה, הוא מבקש מהמשטרה לפעול בהגינות, בסבירות, כן? לא יכול להיות שהמשטרה תשתמש ככלי פוליטי, למשל, כדי לסתום פיות של מפגינים שמבקשים להפגין כנגד השלטון. סמכות המשטרה יכולה לפעול כדי לבטל הפגנה רק כאשר יש ודאות קרובה לפגיעה קשה ורצינית בסדר הציבורי. המשטרה לא יכולה להמציא חששות, היא לא יכולה להמציא כל מיני טענות שהן לא חששות ודאיות, קרובות ממש לפגיעה בשלום הציבור. היא חייבת להיות, אפילו המשטרה חייבת לממש, זאת אומרת, הזכות להפגין היא כל כך חשובה, עד כדי כך שהמשטרה, לא רק שהיא לא יכולה להפעיל את סמכותה אם אין סכנה ממשית, אם אין ודאות, אלא היא גם חייבת לממש את הזכות הזאת של ההפגנה. אומר החוק, גם אם היא גורמת לאי נוחות אפילו רבה, זה לא סיבה לאי קיום הפגנה, והמשטרה צריכה לסגל לעצמה, וכל זה אני אומר משפטים שלקחתי מכל מיני פסקי דין, רמה של סיבולת והכלה על אף הפגיעה בשגרת החיים ואי הנוחות הכרוכה בהם לעתים, שוב פעם, אלא אם כן מדובר על סכנה ודאית, ממשית, מוחשת, ברורה, שהמשטרה תצטרך להוכיח אותה בבתי המשפט ברגע שהיא מבטלת הפגנה כזו או אחרת. צריך להבין, והרב דיבר על זה מקודם, שההפגנה, זכות להפגין, חופש הביטוי, בחברה התרבותית המערבית, זה נשפט אפה של החיים הדמוקרטיים. בתי המשפט מלאים באמירות חד משמעיות שחופש הביטוי הוא יסוד, וזה נובע מתפיסת עולם ערב מערבית. אתה רמזת על זה, וחשוב אבל לשים את זה פה על השולחן כדי שהציבור ידע, זה לא איזה סתם אמירה, וזה לא סתם העתקה של איזה נורמות מערביות, זה נובע מתפיסה רוחנית עמוקה מאוד, שהאדם, החברה, הקהילה, המדינה יכולים לחיות חיים מלאים ושלמים ואמיתיים רק כאשר יש להם חופש מוחלט לבטא את מה שהם מרגישים. האדם לא יוכל להיות אדם, הוא ייפגע כאדם, הוא לא יוכל לממש את עצמו, את הכוח היצירתי שבו, את נשמת, הייתי אומר, את יסודו כאדם נברא בצלם אלוקים, הוא לא יוכל לבטא את עצמו, אם אני אשתמש במושגים יהודיים, האות המיוחדת שלו בתורה, אם אנחנו נסתום לו את הפה ולא ניתן לו לבטא את עצמו. האדם שקם בבוקר בחברה דמוקרטית מערבית ומרגיש שהוא יכול להגיד את כל מה שהוא רוצה, אני לא נכנס לדברים החשובים שהרב אמר, כל מה שהוא רוצה, כל מה שעולה על רוחו, הוא אדם בריא, הוא אדם שיכול לחיות באווירה בריאה, באווירה נורמטיבית, ואוי לה לחברה, אוי לה למדינה,
תשתמש בכלים לא לגיטימיים כדי לסתום את הפה לאדם הזה. או, עכשיו אנחנו מדברים על הגבולות. יש, האם יש גבולות לדבר הזה? אז שוב פעם, מבחינה תורנית, אני לא אכנס לזה, למרות שאני אגע בשוליים, הרב אמר דברים, הרב כן, שדיבר לפניי, אמר דברים חשובים. אני רק יכול להגיד שבבתי המשפט נידון לאחרונה חופש הביטוי, חופש כן, ההפגנה, מול זכות אחרת, זכות הקניין, והזכות לפרטיות. דהיינו, האם זה שאנחנו מוכנים לתת לחברה חופש להביע את עצמה ולהפגין ולמחות כנגד נבחר ציבור או כנגד עובד ציבור שאנחנו מרגישים שהוא אדם לא עלינו מושחת, שהשחית את דרכו, האם הגבול אומר שכאשר אנחנו נוגעים לחיים הפרטיים שלו לא נוכל להשתמש בזכות להפגין, או שמה הזכות להפגין היא זכות כל כך רחבה וגדולה ומשמעותית, שגם אולי אפילו על חשבון זכות הקניין וזכות לחיים פרטיים גוברת זכות ההפגנה וזכות הביטוי. פה בתי המשפט, אנחנו מכירים, לאחרונה רק התפרסם פסק דין של השופטת בית המשפט העליון, שופטת חיות. אפשר לומר שהזכות להפגין הוא כמעט זכות מוחלטת. הגבול היחידי שאפשר להציב מול הזכות הזאת זה הסתה או המרדה או סכנה לשלום הציבור, וזה צריכה להיות סכנה באמת מוכחת, ודאית ומשמעותית. הזכות להפגין בחברה דמוקרטית במדינת ישראל היא כמעט זכות מלאה. וזה מעניין, כי בשנות ה-70 בתי המשפט נחלקו בזה. יש בגץ ידוע ומפורסם שנקרא בגץ דיין. אחד השופטים שם אמר שהזכות להפגין מול הזכות לפרטיות זה שתי זכויות שנפגשות זו עם זו וצריכות לוותר אחת לשנייה. כאשר הוא מעמיד את המשטרה בתווך שתכריע, הוא קבע שלושה כללים, כן, זמן, אופן ומקום. זמן, הכוונה שהמשטרה תקבע את הזמנים, את התדירות של ההפגנה, מול, להפגין מול ביתו של אדם, כן, ולא מול לשכתו למשל, או מול מקום עבודתו. המשטרה צריכה לקבוע את הזמן, את האופן, דיינו, כמה אנשים יכולים להפגין, באיזה רמקולים להשתמש, באיזה דציבלים, או את המקום, האם מול ביתו של אדם, או במרחק מה מביתו. אגב, אנחנו, כן, אני בשנות ה-80, אני זוכר את ההפגנות מול ביתו של הרב עובדיה יוסף. יש הפגנות מול אנשי צבא, מול אנשי משטרה, אנשי שבק, ראש ממשלה, נשיא מדינה. אנחנו, כן, אנחנו לא נולדנו במדינה הזאת אתמול שלשום, אנחנו יודעים שהיו הפגנות מול אנשי ציבור, נבחרי ציבור, שופטי בית משפט עליון מפגינים מול ביתם. ולכאורה הזכות הזאת היא זכות שנידונה, כמו שאמרתי, בבתי המשפט. דעת רוב השופטים, אגב, באותו דיון, זה נקרא בגץ דיין, היה שזכות הפרטיות גוברת על הזכות להפגין, אבל כמו שאמרתי, היום בתי המשפט נוקטים בעמדה שהזכות להפגין היא זכות רחבה מאוד. מה שמעניין, שבהלכה, הרב ציין מקודם את הלכות החפץ חיים, הלכות לשון הרע, אמת, אסור לנו לקלל, כן? כמובן, להכפיש אדם, להוציא שם רע. כמובן שבהלכה, הייתי אומר, אם היינו כותבים את הלכות הפגנות, אז היינו הרבה יותר ברורים באמירות ההלכתיות שלנו, וכנראה שהתפיסה היהודית היא קצת אחרת בנוגע לזכות להפגין. אבל אין לנו הלכות הפגנות. אין בשולחן ערוך, לא בחושן משפט ולא בשאר הסדרים, איך מותר להפגין על פי ההלכה. למרות שההפגנות מופיעות בתורה. זאת אומרת, מי שמסתכל על התורה, כל השנים שבהם עם ישראל היה במדבר, עם ישראל הפגין. הפגין כנגד משה,
הפגין כנגד אהרון, הפגין כנגד הקדוש ברוך הוא. היו הרבה מאוד הפגנות. הרבה מאוד הפגנות. ההפגנות האלה בדרך כלל הקדוש ברוך הוא, דרך משה, הגיב בחומרה, אבל לא תמיד על עצם ההפגנה. אגב, כנראה שההפגנות היו מול ביתו של משה רבנו, מול ביתו של אהרון, מול ביתו של שמואל. מי שמכיר את ספר שמואל בפרק ח', עם ישראל פונה לשמואל הנביא ומפגין בעד הקמת מוסד מלוכה. וחז"ל לא מפקרים את עצם ההפגנה, אפילו הם אומרים, יש משפט, הגמרא מסכת סנהדרין, תניא רבי אליעזר אומר, זקנים שבדור כהוגן שאלו, יש שם פעמיים מפגש עם שמואל, שנאמר, תנה לנו מלך לשופטנו, אבל עמי הארץ שבהם קלקלו, שנאמר, והיינו גם אנחנו ככל הגויים, ושפטנו מלכנו ויצאנו לפנינו, לא ניכנס שם לפסוקים, אבל חז"ל לא מבקרים את עצם ההפגנה, אלא את סגנון ההפגנה. אגב, אם נסתכל על הפרשיות במדבר, הרבה פעמים הסגנון הוא זה שגרם לקדוש ברוך הוא להעניש את המתלוננים, את המתעוננים, את המפגינים, אבל לא עצם ההפגנה. ואני אתן דוגמה. בספר במדבר, בשנת ה-40, עם מתלונן שרוצים מים, ומשה רבנו מכה את הסלע במקום לדבר אל הסלע, והקדוש ברוך הוא מעניש את משה רבנו. כי לא עצם ההפגנה הייתה שלילית, אלא הסגנון, כשמשה רבנו הגיב בצורה לא נכונה, שימון האמורים, אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותו על זה. אם עצם ההפגנה הייתה לא נכונה, אז הקדוש ברוך הוא מעניש את עם ישראל בכל מקרה. מה אתם מפגינים? מה אתם צועקים? אבל ההפגנה עצמה, או בפרשת השבוע, כן, ממש כשהם יוצאים מקריעת ים סוף, מתלוננים. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, כן, בברה, כן, לשים עץ וכו' וכו'. לא, ההפגנה עצמה היא לא הייתה שלילית. כורח ועדתו שלילי. לא יהיה ככורח ועדתו. למה? כי כורח ניסה, כורח זה כמו המרדה, ניסה להרער על עצם הלגיטימיות של משה ואהרון להיות מנהיגים. למרות שהוא גם טען לשחיתות שלטונית. וזה מעניין. הפטרה של פרשת קורח, מה היא? שיודע, הפטרה? שמואל, חבור מי לקחתי. האמירה היא שכן, כן, חס ושלום לטעון על משה ואהרון שהם מושחתים, אבל קורח ועדתו נענשו על עצם העובדה שהם ניסו ליצור אנרכיה, להרער על מוסד ההנהגה בעם ישראל, על מוסד הכהונה, על מוסד הנבואה ועל מוסד מסירת התורה. על זה לא מתלוננים. אבל כשבנות צלופחד מתלוננות, באות למשה רבנו ומפגינות על עוול שנעשה להם, או טמאי מתים, שבאים ומפגינים לפני משה רבנו, כמובן זו לא הפגנה עם רמקולים וכולי, הם פונים בצורה מכובדת, או כאשר רבן גמליאל, ראש הישיבה, נוהג ברבי יהושע שלא בכבוד, והתלמידים מתוך בית המדרש מחליטים להפגין ולהדיח את רבן גמליאל, או שהייתי אומר אפילו חוני המעגל, כן? הוא מעגל, עושה לעצמו עיגול, והוא מוחה נגד הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר, מפגין כנגד הקדוש ברוך הוא. ועל זה אומרים חז"ל, אילולא חוני אתה, היינו גוזרים עליך נידוי. ההפגנה כשלעצמה היא לא פסולה. הרבה פעמים מה שפסול בה זה הסגנון, מה שפסול בה זה התוכן, מה שפסול בה זה צורת העברת הדברים, אבל עצם ההפגנה, וכמו שאמרתי, אין לנו הלכות הפגנה. אז יפה, טוב, נשמע כל כך זה. אגב, הגמרא מסכת ראש השנה בדף י"ט מספרת על ההפגנה, משתמשת במשון הפגנה ב-20, בטח אמרו את זה פה מסתם, לא... על מגילת תענית, כן, שגזרה מלכות הרשעה, שמד על ישראל שלא עסקו בתורה, שלא ימולו את בניהם, שיחללו שבת, מעשה יהודה בן שמוע וחבריו, הלכו ונטלו עצה ממוטרניתא אחת, שכל גדולי רומים מוציאים אצלה, אמר להם, בואו והפגינו בלילה. הלכו והפגינו, המילה הפגנה מופיעה בתלמוד, עוד לפני שהחברה הדמוקרטית ידעה בכלל מה זה הפגנה. אני חושש שזה ראשית ההפגנות שלמדו מהשלטון הרומי, כי מי שיעצה זה אישה שמכירה את המערכת. אישה שמכירה, כן. כן. השאלה, אני באמת התלבטתי, מה בדיוק מייעצת להם?
מיימי, אבל לא נכנס. זה מה שמשפיע על שלטון. כן, יפה מאוד. אבל זה מופיע בתלמוד, כן? זה כאילו, זה עשו יום טוב, אגב. על עצם העובדה שההפגנה הזאת הצליחה. עשו יום טוב. על שהצליחה, לא על ההפגנה. על שהצליחה, על שהצליחה. מה אני בעצם רוצה לומר? הייתי משתמש אולי בעוד משהו, ובזה אני אסיים. יש לרב קוק איגרת מאוד מפורסמת באיגרות הראייה. איגרת, אולי זה גם כן עלה פה, אינני יודע, איגרת כף. הרב קוק כותב לתלמידו, דוקטור זיידל, זה סביב נושא שהרב קוק מחה כנגד אחד היהודים שיצא בצורה חריפה, כתב בעיתון איזשהו ביטוי חריף, הרב קוק כתב עליו איבר מדולדל, והוא כתב איזה משפט, אינני דורש שלטון על הדעות, אבל... ודוקטור זיידל שואל את הרב קוק, מה זאת אומרת, למה אתה מתכוון שאתה לא דורש שלטון על הדעות? והרב קוק באיגרת כף, אני ממליץ מאוד ללמוד את האיגרת לא פשוטה. הוא כותב על היחס של היהדות לחופש הדעות. ואחרי שהוא דן בעריכות, במשווה, או הייתי אומר לא משווה, אלא טוען שעם ישראל שונה מאשר אומות העולם, ואצלנו חופש הדעות הוא משהו אחר מאשר אצל אומות העולם, הוא כותב משפט ממש מדהים. הוא כותב הרב, ככה הוא מסיים את האיגרת. עצת השם שהפליא עצה, הגדיל תושייה, שכפי אותו המיעוט, שכוחות האומה מתמעטים, כך יהיה נגרע כוח היכולת ומניעת היכולת לנו לעדה על חפץ השם. דהיינו, כשאנחנו לא יכולים להילחם במשהו, אין לנו כוח להילחם. מישהו פה צעק למה הרבנים לא... הרבנים מדברים על זה כל הזמן, בכל מיני מקומות, אומרים את דעתם, לא מפחדים, אנחנו לא מפחדים להגיד את דעתם. ולנו יש שולחן ערוך וחפץ חיים והלכות לשון הרע, ויש לנו, כן, הוצאת שם רע ואמת ונקיות הלשון והפה, ברור. אבל העובדה שאנחנו לא יכולים לשנות את המציאות, כן, שבתוכה אנחנו חיים, אומר הרב קוק, דבר קשה מאוד, זה חפץ השם, זה רצון השם. לפעמים, מניעת החפץ יש לה הרבה דרכים. לפעמים מניעה מעשית כמו יראת מלכות, לפעמים מניעה רוחנית, לפעמים הדור חלש, לפעמים זה מניעה מלכותית, כן, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים, אני שוטר, אנחנו מבצעים את החוק, זה החוק, זה מה שנפסק בבתי משפט. שמהם גם כן המצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. וכשישנן מניעות כאלה איננו מרוצים בזה, מפני שאנו מכירים שכך הוא רצון ההשגחה העליונה מעיתים כאלה. והוא מביא לזה ראיה מירושלמי, שרבי שמעון בר יוחאי שמח על נטילת הדינים בישראל לשעתם, משום דלת אנא חכים מדן. אנחנו לא יכולים לעסוק בדיני נפשות. אני רוצה לומר משהו. החברה הדמוקרטית יש לה הרבה דברים טובים. בלעדיהם, אנחנו גם כחברה יהודית לא היינו מודעים להם, לא היינו מפתחים כלים, לא היינו דנים בהם, לא היינו מגיעים לידי בירור פנימי שלנו, שדרכו, אני מאמין, בסופו של דבר נביא גם ברכה לעולם כולו. העובדה שחופש הביטוי הוא נושא שאנחנו לא יכולים לשלוט עליו. הוא אמירה. הוא אמירה של המלכות, של המדינה, של החברה, החברה הדמוקרטית. במיוחד כשמדובר על שחיתות שלטונית, במיוחד כשמדובר על עיוותים. אני חושב שכנראה לנו בתוך העולם הדתי יש עדיין מה ללמוד מזה. וכשאנחנו כנראה נלמד מזה, ונשים לב לזה, ונלמד את פסיקות בתי המשפט, ואחר כך נוסיף לזה גם את הקומה של בית המדרש, יכול להיות שהעולם כולו ירוויח מזה. כן, אבל זה מה שמעורר אותנו. אין לנו הלכות הפגנה, אנחנו נצטרך לכתוב אותם. למה נצטרך לכתוב אותם? כי מישהו מעורר אותנו על זה. ואם המישהו הזה לא היה מצליח לעורר אותנו, לא היינו שמים לב לזה. והמניעה הזאת, כשלעצמה, היא רצון השם. זה מה שכותב הרב. לא חייבים לקבל את זה, אבל זה אמירה. ואם אני רוצה לסיים את הדברים שלי בנו, במשטרה, המפכ"ל מגדיר את המשטרה כמשטרה של בן אדם לחברו. וזה נכון. אם הייתי יכול לספר לכם מה אנחנו עושים כמשטרה, איזה אתגרים, ומה אנחנו, איזה צמתים אנחנו נפגשים עם החברה הישראלית, זה באמת, עכשיו אני חוזר מסיור, בדרום תל אביב, מה המשטרה עושה שם? איזה כתובת חשובה המשטרה
במקום הכל כך, כל כך רגיש הזה. והעובדה שהמשטרה נמצאת במקומות האלה, בצמתים האלה, והיא מגלה סובלנות. היא צריכה לתת מקום לאלה להפגין, ולתת מקום לאלה להפגין, ולאלה לצעוק, ולאלה לצעוק, מי שומרת עליהם, והיא מאפשרת לשניהם. יש בזה איזושהי אמירה לחברה שלנו, שאנחנו יכולים לפתח כנראה מקום של סובלנות, אנחנו יכולים כנראה לפתח מקום של הכלה והקשבה. צערי הרב, מרוב שאנחנו צועקים, אנחנו כבר לא מקשיבים אחד לשני. אבל יכול להיות שאם נצליח להבין, דרך עבודת המשטרה, שיש מקום לאנשים להביע את עצמם, בלי מחות, אולי צריך להגיד להם, כן, דרך בית המדרש, איך אנחנו רואים את המחאה, ומהם הגבולות שלנו. אבל עצם העובדה שהם מרגישים טוב, שהם יכולים למחות, להפגין, כי נעשה עוול, וככה הם תופסים את זה. ואנחנו כחברה מאפשרים להם, תצעק, תגיד מה שיש לך להגיד. אני חושב שזה יכול לפתח בתוכנו חברה סובלנית שנותנת מקום לאנשים שונים. אנחנו צריך ללמוד להקשיב להם, ואם נלמד להקשיב להם, יכול להיות שגם נבנה קומה נוספת. תודה רבה.